מרץ 2012. למיס אחותי המתוקה, הבטחתי שאסביר לך מה המטרה של השביתה הזאת. יש לנו הרבה בקשות שאנחנו דורשים מהשב"ס, אבל בגדול, וזה הכי חשוב, לסגור את תיק האסירים שנמצאים בבידוד הכלואים בצינוק. חלקם כבר כלואים כך למעלה מ10 שנים. הדבר השני הוא לסיים ולסגור את חוק שליט ולהחזיר את הביקורים של האסירים מעזה. את בטח תדעי כמו כולם שפתחנו בשביתת הרעב. סוגרים אותנו מיד באגפים, לוקחים לנו את מוצרי החשמל כמו רדיו וטלוויזיה, כדי שלא נראה כלום, לא חדשות ולא מחאות, כמו בפעם שעברה שלא ראינו ולא שמענו חדשות, אפילו על העסקה שהייתה באותו זמן, עד היום האחרון לא ידענו כלום. העסקה שהייתה באותו זמן, עד היום האחרון לא ידענו עליה כלום, ואפילו נפילת קדאפי על ידי המורדים בלוב, לא ראינו אותה. את שני הדברים האלה פספסנו בחדשות. ראינו אותם אחר כך, אבל זה לא כמו לראות אותם בשידור ישיר, כי יש דברים שקורים רק פעם אחת והם לא חוזרים שוב. ואם מפספסים אותם, אז כבר לא נהנים כשרואים אותם בשידור חוזר. ויש עוד משהו שאשתף אותך בו, יאום אל אמר. וזו בדיקת ה-DNA. בטח גם על זה שמעת שהשב"ס מתכוון לעשות לנו את הבדיקה הזאת לכל האסירים הפליליים והביטחוניים. חלק מהאסירים שלקחו מהם דגימה סירבו וחלק מהם הסכימו, ומשרד האסירים ברשות הפלסטינית הגיש עתירה בנושא, ואנחנו עדיין מחכים לתשובה ולהחלטה של בית המשפט בנושא. ביום חמישי שעבר, ב-22/3, יום אחד לפני שהגיע לבית הכלא היחידה של נחשון, ויחד עם הנהלת הכלא רצו לקחת את הבדיקה מהאסירים. חלק מהאסירים הסכים, זאת אומרת חלק מהארגונים בכלא. אנחנו בחזית העממית דיברנו על איך נחסום את יחידת נחשון ולקחו אותנו אל הצינוק, ולמחרת לקחו לנו את הבדיקה בכוח. באותו יום היה לי ביקור משפחתי, ביקרו אותי אמא שלי, אחותי נעלה, מייסה ואלי. את הבדיקה רצו לקחת מהריר בפה, ובגלל שסירבנו ולא נתנו להם לקחת מהריר, אז הם רצו לקחת אותה מהשיער שלי. ובגלל שהתנגדתי שמו לי אזיקים על הידיים וקשרו את הידיים שלי מאחור ולקחו לי שיער מהחזה. עד היום לא הסתיים הסכסוך בינינו לבין הנהלת הכלא, אבל בינתיים המצב רגוע כי המשחק בינינו הוא כמו חתול ועכבר.